רדיו כל נתיבות. 103.6 FM. 103.6 FM. בשידור חי. גם בפייסבוק. שלום לכולם, אחר הצהריים טובים. הרבה זמן לא הייתי כאן. מה לעשות? האיראנים וזה. אני איראנית בעצמי, אבל לא מהסוג ההוא. נמצאת איתי כאן היום אישה מדהימה, שאני אישית צריכה להודות לה, לך, נעמה. אנחנו נספר איך אני מכירה אותך ואיפה את, איפה אני פגשתי אותך בחיים שלי, ואיך הצלחת להשפיע עליי, לטובה כמובן, ולא רק עליי, על עוד הרבה נשים. אני זוכרת, אגב, את יודעת? איך אפשר לשכוח, נו? ממש, זוכרת. כן. אני רוצה רגע קצת להציג אותך ככה על יבש, כמו שאומרים. אז נעמה שקד לוי, יש לך תואר MA באנתרופולוגיה? כן. יפה. מקיבוץ גבולות. אנחנו גם נדבר על זה שזה קיבוץ שנמצא בגבולות. כן, לגמרי. מייסדת ומפתחת שיטת משק כנפיים, משק כנפיים, סליחה, ואת כלפי נשים פורצות דרך, בוגרת תוכנית מנדל למנהיגות, יזמת ופעילה חברתית, עוסקת במנהיגות ושוויון מגדרי, שם את חזק בזה. כן. אימא ל3, ירדן, מסיים שירות מילואים צמוד סדיר, נכון? צמוד סדיר, זאת אומרת, הוא סיים סדיר וישר למילואים. ישר למילואים, בלי כל הכבוד, לא? אחרי שירות כלוחם בצנחנים שהיה בקיבוץ ב7 באוקטובר בעזה, לבנון וסוריה. אלמוג האמצעי בן 17, סיים כיתה י', איפה הוא למד? הוא בנופי הבשור, בית ספר צמוד גבול, 4 קילומטר מח'אן יונס. ואחר כך עברתם למקום אחר, לא? היינו מפונים, חזרנו, כן. אבל... אנחנו נדבר על הפינוי. נדבר על הפינוי, נדבר על הבית ספר. בוודאי. הוא סיים כיתה י' והצעירה מעיין בת 12 וחצי. את גרושה. אני לא אוהבת את המילה הזו, את הטייטל הזה. גם אני לא. פעודה, משהו נגמר. אנחנו שתינו באותה סירה, נקרא לזה, בטייטל הזה. המשפחה מתנהלת במודל נסטינג, שזה מהמם בעיניי, והלוואי שאני הייתי זוכה לזה. הלוואי. אני מכירה הרבה אנשים שעושים את זה, וזה מדהים. בזוגיות פרק ב', איזה כיף, ממש כיף. אנחנו נדבר גם על זה. אני מבינה שגדלת ברחובות? כן. עם עוד אחות? נכון, היינו 2 בבית, רחובות, פרדסים, כשעוד היו מלא פרדסים. גם אני. במושב, אבל גם פרדסים. כן. אני מנסה למצוא פשוט נקודות השקה בין שתינו. אני יודעת שיש מלא, אבל תוך כדי שכשאני קוראת את זה, אני מרגישה ילדות של מחבואים, גומי וקלאס, 5 אבנים. נכון, אופניים, בחוץ. כן, לא מחנה, בבית, זה. לא מסכים, לטפס על עצים. כן, ללכת לבית הספר ברגל. וגם בדקת וגילית שהלכת כמעט 2 קילומטר לכל כיוון. זה ממש עניין אותי. כן? אמרתי, רגע, כן, כי את זוכרת את זה בתור ילדה קטנה, את זוכרת שזה נורא רחוק. ואז אמרתי, רגע, זה ממש מעניין. ובדקתי עכשיו, וזה באמת כמעט 2 קילומטר, ואף אחד לא הסיע, ובגשם, והייתה שלולית. ולא התבחיינו על זה. לא, זאת הייתה המציאות. איזה יופי. היית שוערת של הכיתה. כן. אז אני יכולה להגיד לך שאני הייתי גרועה בכדורגל, ואם כבר נתנו לי תפקיד, זה להיות שוערת, ודפקו לי מלא כדורים לפרצוף, אז זה לא, כן. אבל אז שיחקנו ביחד, שאני חושבת שזה מאוד משמעותי. כן, היה יחד. המילה יחד היא מאוד חזקה, מה שאת אומרת עכשיו. נכון. את מתקשרת? כן. אז אנחנו צריכות לעשות סשן תקשור יחד? זה מעניין. כן. וזה התחיל כשהיית קטנה, אני אשאל אותך גם על זה. יש לך קעקועים? מלא. כמה? 6. כשכתבתי לך והתכוננתי, אמרתי, רגע, בואי נספור שלא פספסתי. ספרת גם את אלה שמאחור? כן, בדיוק. צריך מראה הוא השלישי. 5 מתוך 6 עם כנפיים, וגיליתי את זה תוך כדי, ואפרופו תקשור,
את מכירה את זה שאחרי הגירושים, את צריכה לעשות רגע משהו שהוא רק שלך. טסתי ליומיים וחצי למילאנו. כשהייתי צעירה טיילתי במלא ארצות בעולם. ולא יודעת, החיים וזה, קיצור, טסתי לבד. נחתתי, הצלחתי להגיע 3/4 שעה ראשונה במלון, בכיתי, ואחרי זה התאפסתי. אגב, גילאים, להיות עם משקפיים, כשאת צריכה מטרו בעיר זרה, זה משהו שאת לא מבינה כצעירה, שזה ממש קל להתנהל בלי משקפי ראייה, למקרוב. כן. ונכנסתי לקתדרלה הגדולה של מילאנו, שהיא מהממת. לא בכל קתדרלה את מרגישה את האנרגיה. ושם גיליתי שהכנפיים שאני מציירת עליי, יש שם פסלים כאלה. וממש הרגשתי את התדר, וזה היה מהמם. אלה ציורים שלך? לא, אני... שאת ביקשת ירדו בתקשור, או תוך כדי תהליך, והמקעקעת המדהימה שלי, ענת זלק מבאר שבע, הצלחתי תמיד להסביר לה במילים, והיא ידעה להביא את זה בדיוק. שזה גם חיבור. לא הולכים לכל אחד כי צריך מישהו שיבין אותך. לגמרי. אז את מתקשרת ויזואלית? כאילו, תמונות אני מתקשרת ויזואלית, ולפעמים זה גם יורד לי בתור שבי תכתבי. אבל אני יותר ויזואלית, כן. איזה כיף. טוב, אני לא אספר על עצמי, כי את הסיפור פה עכשיו, אבל אנחנו צריכות אחר כך לשבת גם על זה. אני רוצה לספר למי שלא יודע, ועוד מעט נבין באמת כמה את גדולה מהחיים, נעמה. כשאני הייתי במשבר, גם עברתי לגור באופקים, הכל היה לי קשה, גם מנטלית, גם כלכלית, לא ידעתי מה אני עושה עם עצמי, ילדה קטנה, מקום שהוא... אומנם אני מכירה את המקום, אבל הוא היה לי מאוד זר. ואני זוכרת, אני אפילו לא זוכרת מי אמר לי. אביטל. אביטל, איך היא עולה לי פה בשידורים? זה משהו, כפרה עלייך, אביטל. אביטל הייתה אצלי בקורס, כפרה עליה. נכון, ואז היא אמרה לי, אמרתי לה, אביטל, אני מרגישה שאני לא יכולה יותר שכירה. אני לא יכולה שאומרים לי מה לעשות, ואני לא כי יש לי איזה אגו, כי אני מרגישה שאני רוצה לנוע, ולא בקצב שמכתיבים לי. היא אמרתי לה, תקשיבי, יש מישהי, עכשיו אני... כן, היא הייתה אצלי בקורס. נעמה, תלכי אליה. ואני זוכרת שהלכתי אלייך ופתחת לי גם, עשיתי משהו עם קלפים. עשיתי איזושהי עבודה עם קלפים. אמרתי, תבחרי קלף. אמרתי לי, אני עוד לא עבדתי עם זה. את זוכרת שהיו לך קלפים? לא. היו לך קלפים. זה קטע. את אמרת לי, אני לא עושה את זה בדרך כלל, ואיתך אני מרגישה שאני צריכה לעשות את זה. והגעתי עד אלייך לבית היפה שלך שם בגבולות, ולפני 6, מתי זה? אני לא זוכרת. מלא זמן, 7 שנים, לא זוכרת. והיה לך אור בעיניים. והרגשתי שיש לי על מי לסמוך. ואת הובלת אותי לדרך, ואני כל כך שמחה שהגעתי אלייך, כי שם ידעתי שאני צריכה לפנות לכיוון שאליו פניתי, ואת היית שם בשביל זה. ואני לא אחד שמקשיבה לכל אחד. אני צריכה ממש להרגיש את זה. כי לא יכולתי להגיד לך, יופי, יאללה, בואי נסיים, ובאתי אלייך מספר פעמים, לא פעם אחת. נכון, זהו. אבל זה היה... זה היה יחסית קצר מועד, אני חושבת ש3 פגישות, כן, 3 פגישות. וזה היה ממש לתת לך את האומץ. כן. של להיות את. נתת לי יד. אני זוכרת שהרגשתי שאת נתנת לי יד, ואת אומרת לי, אני איתך. ויותר מזה אני אגיד לך, שלפני כן לא הכרתי אותך, ומהרגע ששמעתי עלייך, אני פתאום רואה אותך פה, שם, בהרצאות. אני באה להרצאה, נעמה שקד נמצאת. אני מקבלת את האישה המשפיעה של מרחבים, נעמה שקד נותנת לנו את זה. נפגשת בכל... שקד לוי, סליחה. נכון. ראיתי אותך בכל מיני מקומות ובאנרגיות שונות. זאת אומרת, עם נשים כאלה, עם אנשים כאלה. אגב, הרוב זה נשים. נכון. עכשיו הייתי בקורס של קומי, ואת באת להרצות לנו גם. ובואי תספרי לנו קצת באמת, מי את? מעבר לזה שגדלת ברחובות ובגבולות, מי את? מה את עושה בעצם? לא לי לספר, להם. להם. אז קודם כל תודה, ואיזה כיף להיפגש. יש מונח שלקחתי מבן זוגי שאומר, יש פגישות שהן מחיאות כפיים של החיים. ואנחנו סוג בדיוק כזה של מחיאות כפיים, שהמפגש היה מדויק, והיינו צריכות להיפגש מעט פעמים, וזהו, אנחנו ביחד, אני עוקבת, אנחנו רואות, אני יודעת כמה צמחת, אבל זה מדהים, בעיניי זאת ההגשמה, זה לא צריך להיות ארוך, זה לא צריך להיות לעומק, זה צריך להיות מדויק ולאפשר לך להיות מי שאת. אז באמת, אני נעמה,
מציינת יום הולדת ב6 לאוקטובר. מאז ה-20, כן? וואי, יום לפני. בדיוק. מאז אני כבר לא מצליחה להגיד חוגגת, אבל מציינת. בצוק איתן, מיד אחרי צוק איתן הוא נגמר באוגוסט, בסוף אוגוסט. הייתי, כן, ציינתי יום הולדת 40 אחרי צוק איתן, ושמתי לב, ולא יכולתי לחגוג, הייתי אז בתפקיד בקיבוץ, הייתי אחראית על החינוך, וחודשים מורטי עצבים, לא דמיינו בחיים שזה יהיה קצר, לעומת מה שעובר עלינו עכשיו. ובאמת, באיזשהו תהליך, אחרי צוק איתן, הבנתי שאפרופו עצמאית וסחירה, שאם אני לא אשמיע את קולי ואת מה שיש לי לתת, אז אני עוצרת פה ולא ממשיכה לחיות. זה היה ממש ברמה של... נאמנה לעצמך, מקשיבה לעצמך. כן, אבל זה היה לעמוד במטבח של הבית החדש, שכשיש משכנתה, סיימתי תואר שני, אז כל המשרות האלה באוניברסיטה, שהיו משמעותיות, אבל הן ארעיות. וזה היה או שאני מגשימה, או שאני חודלת. וכן, זה הרי לא החלטה רציונלית עכשיו להשמיע את הקול שלי. והרבה מאוד נשים, אגב, יש לנו פחד ממש ברמת התא. כן, בדם שלנו. נכון, כן, כן, ממש. שלהשמיע את הקול, אני רואה את זה המון בליוויים שלי, שאנחנו עושות על זה הרבה תהליכים. אז בעצם, בעקבות צוק איתן, עצמאית ב100%, השם של העסק השתנה לאורך השנים, אבל זה תמיד עוסק במנהיגות. משק כנפיים, זה עכשיו... כן, משק כנפיים, מרכז למנהיגות, יזמות, פיתוח קריירה וחינוך. יש לי שיטה משלי, הנה נזכרתי. הבאתי לך מתנה, קטנה. אפרופו חרבות ברזל, המלחמה הארורה הזו, שתמיד משברים נותנים פוש, אז יש לי שיטת משק כנפיים, ואני חושבת שגם איתך כבר היה את השאלון מוטיבציות שפיתחתי לאורך השנים. ואני פה כדי לתת כנפיים, לכל אחת בעיקר, אבל גם ואחד. אני עובדת גם עם גברים, אבל נשים אני יודעת לתת את הכנפיים, כי אנחנו חוות החיים אחרת, וגם עושות עסקים אחרת, וגם בעולם התעסוקה עוברות אותו אחרת. אני יכולה להקריא פה חלק מהדברים? את יכולה? אז יש כאן, זה לפי מספרים, אני לא יודעת אם מישהו יכול לראות את זה, יש כאן ציפור של אוריגמי. נכון. וכתוב, בואו לגלות איך נוכל לפרוס כנפיים ולהגיע רחוק יותר משאי פעם דמיינו. זה הולך לפי מספרים, אז זה מספר ראשון, שלב ראשון, זיהוי והבנת המוטיבציות האישיות. נחשוף יחד את המניעים העמוקים שלך, אלה שמדליקים את הלהבה הפנימית שלך. אני זוכרת ששאלת אותי את הדברים האלה. נכון. 2, חקירה מעמיקה של המצב הקיים. 3, שינוי פרספקטיבה. וואו, זה כלי, תקשיבי. קשה. ובאמת, זה הכל הכלי. אבל לפעמים, רגע לעשות זום אאוט. זום אאוט, רגע. כן? גם במשברים אישיים. כן? אני בטוחה שגם את חווית, ואני באמת, אנחנו, הגירושים שלי, באמת צריך לדעת ממי להתגרש, ואב ילדיי הוא איש טוב, ואנחנו באמת עשינו את זה בטוב, אבל זה הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים. לפרק משפחה, זה קשה. קשה, באמת. ולפעמים לעשות רגע זום אאוט, כן? ורגע להסתכל ממעוף הציפור, ולהבין רגע, כן? לא להישאב למיקרו של המיקרו של המיקרו. זה נכון בעסק, זה נכון בחיים האישיים, כן? לא משנה, סחירה עצמאית. רגע לעשות זום אאוט. איפה אני? מה השגתי קודם? המבט לאחור לפעמים? זה ממש כלי. אני אומרת, רגע, תסתכלי אחורה, כמה למדת, כמה התנסית, כן? כמה מופעים זכית את להפיק, מהיום שרגע שמנו את זה בחדר ואמרנו, this is you, בואי איתי את. והנה היא נפרדת מהם עוד מעט. זה מעניין. כן, דווקא בשיא. זה בסדר, שם אנחנו צומחות, זה מקום מאמן. כן. אבל אז הפרספקטיבה היא מאוד מאוד, השינוי זה מדהים. מצוין. פיתוח מודעות וסקרנות. במקום לחץ, סקרנות. זה פשוט, זה מדהים לראות את הדבר הזה. יש מחקרים שמראים שהגוף שלנו, כן, במקום להגיד אני בלחץ, אני בלחץ, כן, מסקרן אותי, מעניין אותי. כשאני בסקרנות,
אז הדופק יעלה, אבל אני אהיה במקום חיובי, זה לא יפחיד אותי. ואז זה הופך להיות נביאה, אלא לא מהריק. בבקשה, תביאו לי, אין לי, אני לא במצוקה. סקרנות, מה יהיה פה, מה נלמד. זה מיד מחבר אותך לתדר גבוה ושל עשייה, ולא של ברקס, שהוא נורא נורא חשוב. אומרים שכשבית המקדש נחרב, הוא נחרב רק אחרי שמרקו אותו וניקו אותו. מעניין. אחרי שכבר סידרו אותו לעילה ולעילה. זאת אומרת, הוא היה ממש נקי ומסודר, רק אז הוא נחרב. מעניין. כדי שיוכלו לבנות משהו חדש. זאת אומרת, אי אפשר על חורבן על חורבן. כן, אפרופו החורבן עכשיו. אפרופו החורבן הזה, שעד שלא נתקן פה, אנחנו, כן, חייבות. אנחנו נדבר על זה. כן. אנחנו נמשיך הבנת השפעות מגדריות. היי. תמיד יש. עוד פעם, אני כן אגיד על זה משפט. כן. אמרו לי, מה, אבל 2025, והנה, יש לנו לוחמות, ויש לנו זה. זה נכון, עכשיו, כן, חרבות ברזל הציפו את המקום החשוב שיש לנשים גם בצבא. אגב, זאת המלחמה שיש בה הכי הרבה משרתות מילואים, ever, 20% הן נשים, למעלה מ-60,000 נשים, לא רק בלוחמה, יש המון תפקידים נכון. שנשים יכולות לעשות. גם לי יצא לעשות מילואים במלחמה הזאת, אולי עוד מספיק לדבר על זה. כשהיינו גבולות, פונינו לאילת, ואחרי שסידרנו קבוצת נשים, את מה שקורה במלון שלנו. סיפרת לנו את זה בהרצאה, בעצם אנחנו נדבר על זה. כן, אז שם, אבל מה רציתי להגיד על זה? לפני חרבות ברזל, השיח הציבורי התחיל לדבר על זה שנשים בכלל לא צריכות להיות בצבא, ושירה וכל מיני זה. תמיד יש צעד קדימה, 2 אחורה. אז כן, ב-2025 אנחנו צריכות לדבר על מגדר, אנחנו חייבות, אגב וחייבים, לדעת את ההשפעות המגדריות ולהיות פרואקטיביות, כי אחרת זה לא ישתנה. וזה משפיע עלינו, זה משפיע על הבנים והבנות שלנו. נכון. אי אפשר לטמון את הראש. לפני המלחמה ולפני הקורונה, זה המחקר האחרון שהיה, אמרו שייקח כמעט 250 שנה כדי להשוות את השכר. עכשיו, אנחנו אולי נחיה לאורך זמן, אבל לא 250. זה אומר שאנחנו חייבות צעדים פרואקטיביים כדי לצמצם את הפערים. אגב, זה טוב לכולם, לא רק לנשים. טוב לגברים, בוודאי, טוב לחברות. כן. יפה. אז צריך. אני מסכימה עם כל מה שאת אומרת. חמודה. הכי אני אוהבת. אני מסכימה, כי אני חווה את זה, אני רואה את זה. נכון. בניית רשת תמיכה. קודם כל, נשים באופן כללי, אנחנו יודעות לעבוד טוב ברשת, אבל נטוורקינג לנשים הוא דבר מאוד מאוד משמעותי, כי כמו כל דבר בחיים שאנחנו חוות אחרת, גם נטוורקינג אנחנו עושות אחרת. עכשיו, לא משנה אם עצמאית או שכירה, גם בעולם העבודה, רוב המשרות הן חבר מביא חבר, ובוודאי בתור עצמאית, שאת צריכה הרבה מאוד קשרים ולהעיז לדבר, קשה לנשים מאוד לבקש עזרה. אנחנו מאוד טובות בלתת אותה. וכשאת רואה מול העיניים את הנתונים, בהרצאה שלכן זה היה, רגע, את רואה את הנתונים מול העיניים ואומרת, רגע, אני מפספסת, אני לא משתמשת ברשת הקשרים שלי, אני לא שמה לב שאני מכירה גם גברים, גם נשים. אולי גם בגלל שאני לא מרגישה שזה... חלק מהחברות שלנו. שזה אולי, כי אני מנומסת, כי לא נעים לי. לא נעים לי, אבל אנחנו... נכון? עוד פעם, אני ממדעי החברה, אז אני מאוד רואה את החברות לא נעים לי. אני רוצה להזיז אותו. כן. חייבות, כי כדי שלנו יהיה רווח, ושנחיה ברווחה, ונוכל לעשות את הטוב שאנחנו מביאות לעולם, חייבות לדבר על זה, אנחנו חייבות להרוויח. מדהים. חייבות. והדבר השביעי זה מודלינג והשראה. כן. מודלינג, להיות... גם אני מודל לחיקוי, ואז זה נותן לנו איזושהי אתיקה פנימית, ואיך אני מתנהלת בעולם, ולזכור שמסתכלים עליי. כן? עכשיו, עזבי מרחוק, לא מדבר... הילדים שלי, נכון. הבנים והבת שלי מסתכלים עליי, אני רוצה להיות מודל לחיקוי, אני רוצה אז walk your talk, וגם בעולם העבודה ובעסקים, בעולם בחוץ, אנחנו יודעות שמודלינג הוא אחת הדרכים הכי אפקטיביות בשביל שנשים יוכלו לפרוץ קדימה. אנחנו צריכות לראות, if you can see it, you can dream it, בהקשר הזה. כי זה מול הפרצוף שלך. בדיוק.
אז את לא צריכה ללמוד את זה, זה כבר כאילו נטמע. את פתאום מבינה שזה אפשרי. אני אתן לך, אני אגיד דוגמה שאני אומרת הרבה בהרצאות. כשאילן רמון, זיכרונו לברכה, טס לחלל, הוא כאילו פתח לישראלים את השמיים, את החלל, כי עד אז אין לנו נאסא. היה לנו רק בבזוקה, עד גיל 21 הגיל הירח. ואילן רמון פתח לישראלים את השמיים בראש, שאנחנו כן אפשר להגיע לחלל. נכון. וזה אותו דבר, כן? לא עם הסוף הטרגי, זה אותו דבר. כשאני רואה שיש ילדה שהיא, לא יודעת, כדורגלנית על, ש50% בנאסא הן אסטרונאוטיות, זה פותח לי בראש. אני יודעת כן, אני מעיזה לדמיין את הדבר הזה. מדהים. אז זה סופר, סופר חשוב. מודלינג, אגב, מהמקום הזה נולד משחק הקלפים שלי, נשים פורצות דרך. מהמם, כי אני למשל באתי ממקום שלא מקטין, אבל גם לא מאפשר יותר מדי. וכשהייתי עושה דברים, זה היה נראה הזוי. איך היא עושה את זה? מי חושבת את עצמה? נכון. אני חושבת את עצמי הרבה. מעולה. כאילו, אני העליתי השבוע פוסט עם שיר, אני הכי טובה שיש. אז כתבו לי, מה אתה עפה על עצמך? אז אמרתי, למה לא? כאילו, מה? רוצים לעוף איתי יחד? אם אין אני לי מי לי. כאילו, מה? בטח שאני עפה על עצמי. חובה. אבל אגב, לא תמיד עפתי על עצמי, למרות שזה היה נראה ככה. אני חושבת שאת כן היית שם בשביל לפתוח לי את המקום הזה. אצלך זה היה ממש... הייתי צריכה כמו זה... זה היה, והאמת שזאת, היום זאת מנטרה שאני נותנת הרבה מאוד למלוות עסקיות שלי, של אני מאמינה לעצמי. כן. לעצמי, לא בעצמי במה ש... לראות את עצמי גם. לנשמה שלי. לראות את עצמי. כן, עוד פעם, אם את אישה של אמונה, בורא עולם, הגעת עם משימה, הגעת עם האור שלך, את חייבת להוציא אותו החוצה. נכון. חייבת. ולבסוף, הבנת המגרש. כן. שזה כבר העבודה עצמה. נכון, אבל אני חושבת שהמונח הזה הוא מאוד מנגיש. הבוקר בדרך, היום חשבתי על זה, על איך לא הבנתי בכלל איפה אני נמצאת. אני לא זוכרת את ההקשר כרגע, זה חלק מהגיל. brain fog. אבל אנחנו לא תמיד מבינות בכלל איפה אנחנו. מישהי עכשיו אמרה לי, הגישה קורות חיים למשרה מקצועית, בול שם. אבל לא להבין שנגיד משרה ברשות, לא משנה איזה רשות, היא משרה פוליטית. שיש מלא אינטרסים, שיש מלא שחקנים, זה לא רק על מה למדת או מה היכולות שלך. זה פשוט, אנחנו חייבות ללמוד רגע מה המגרש, איפה אני נמצאת. איפה אני נמצאת? זה קצת מבאס. למה? שאת צריכה ללמוד את המגרש. פשוט, כאילו, זה לא ברור שאת תהיי מוצבת בעמדה שאת צריכה להיות בה. שאת צריכה ללמוד את זה בשביל להיות שם. אני לא חושבת שזה עצוב, אני חושבת שזה כלי מעניין. זה לא עצוב. אני יודעת שאני מגיעה... זה כאילו... למה לא פשוט להיות במקום שאת צריכה להיות בו? אבל תראי איך אני מחזירה אותך לסקרנות. כן. כי אם אני עכשיו מגיעה, נדבר על שכירות, אני מגיעה למקום עבודה חדש, אני חייבת להבין שמלבד, לא יודעת, הצוות, התחום, היכולות המקצועיות שלי, אני גם רגע צריכה להבין מי משפיע, איפה קבלת ההחלטות, של מי... זה מיומנות, זה לא לראות דבר שקורה כל הזמן, זה לחבוש רגע משקפיים. כן? את חושבת שזו מיומנות שאפשר לרכוש אותה? חד משמעי. כי אני מרגישה שנולדתי משהו כזה, ויש דברים שלא נולדתי לעשות אותם. למה? חד משמעי. כשאת היום, תני דוגמה, עוד פעם, אני זוכרת פעם, העניין הזה של להתחיל כפרויקטורית, כמישהי מבחוץ שעושה הפקות וכן הלאה. כן? היום את יודעת להגיד מה התפקיד, מי האנשים שבסופו של דבר את צריכה להשפיע עליהם כדי שיקבלו החלטה. נכון? זה לא תהיה בהכרח, זה לא בהכרח המזמינה. נכון. נכון? נכון. זה להבין את המגרש. נכון. זה היו לך שם הרבה שיעורים. נכון. עדיין. ברור, ולכן אני אומרת, וזה כנראה מהאנתרופולוגיה מאוד לקחתי. כשאני נכנסת, לא משנה, מסעדה, בית קפה, משרד, בניין. את יכולה רק להתבונן ולהבין
לפי לאן האנשים הולכים ואיפה הם עומדים ומדברים, את מבינה מה קורה. את האנרגיה, את הווייב, את התבנית. בדיוק. את חייבת להבין על איזה מגרש את. ואני אומרת פה לכל הסחירות, וגם סחירים, כן? מקום עבודה ברשות, קודם כל כל גוף הוא פוליטי. כן? יש פוליטיקה ארגונית. כן. אבל ברשות, לפעמים זה נורא מתסכל, כי את מקצועית, ואת משקיעה, ואת לומדת, ואת רוצה לעשות את הטוב בתפקיד. אבל זה לא רק המקצועיות, את חייבת להבין את מאחורי הקלעים. חייבת, אחרת את לא תצליחי לעשות את העבודה. מדהים. אני חושבת שאני עושה את זה, אבל אני עוד לא הסתכלתי על זה כמו שאת עכשיו מראה לי את זה. זה כמו לדעת לנהוג בלי לעשות את התיאוריה. עכשיו את נותנת לי את התיאוריה שמאחורי נכון. האקט עצמו. שיעורי נהיגה, זה דוגמה ממש טובה. למדנו טכנית. כן. אבל אחרי זה את מבינה, יש מלא חוקים. יש גם חוקים שהם לא תרבותיים, כתובים. כן, בדיוק. חוקי... כן, בישראל תנהגי במהירות המותרת החוקית, יצפרו לך, יעקפו אותך, יצמדו אלייך. כאילו מה זה, למה את נוסעת כל כך לאט? בניו זילנד, כן, או מדינות אחרות, יש 60, כולם יורדים ל-60, גם כשזה... באיטליה אתה יכולה לנסוע 4 שעות, הייתי 4 שעות על כביש, אני אומרת, יכולתי תוך 40 דקות כבר להיות במקום שלי, אבל זה סבלנות ש... נכון, שזה תרבותי, שזה בדיוק זה. זה ללמוד. אם הייתי צופרת שם למישהו, אולי הביאו משטרה או משהו, אני לא יודעת מה. נכון. מדהים. זה להבין. אני רוצה לחזור רגע לילדות שלך. טוב. את עדיין מרגישה קצת הילדה הזו שגדלה ליד פרדסים ומדלגת לה בשלוליות? וואי, איך אני אוהבת טבע. קודם כל, ריח פרדסים זה עדיין הריח האהוב עליי בעולם. אני לא אוהבת, נגיד, פסמים וזה, לא מדברים אליי, אבל... זאת אומרת, אם מקלפים לידך קלמנטינה, את לא מאלה שמתבאסים על זה, את ממש נהנית ואפה, אז אנחנו ביחד וזה. ממש, גם פרדסים וריח יסמין, זה הנעים שלי. טבע הוא משאב, אני חושבת שהייתה לנו ילדות מדהימה, שזכינו באמת לא עם מסכים. כן. הילדים שלנו מפספסים משהו מאוד משמעותי. מפספסים, אבל את יודעת, הם לא יסכימו איתך. לא משנה, חיים אחרים, אבל אגב, בשביל זה אני גרה בקיבוץ. בקיבוץ את יכולה, כן? הטבע מאוד נגיש. הבן שלי הגדול גידל מלא חיות. היו לו ארנבונים, הוא היה קם ב-6 בבוקר, להאכיל אותם לפני בית ספר. היו לנו צ'ינצ'ילות. הם יוצאים, הם יודעים מה העונה היום, מתי חורשים, מתי זורים. אפשר גם היום להנגיש. כן, גם הבת שלי גדלה ככה, כשאבא שלי היה אוסף אותה עם טרקטור מהגן. אז, ויש לנו פרדס מאחורי הבית של אבא שלי, זכרו לברכה. זאת אומרת, גדלנו ככה. אני זוכרת, הייתה ילדה ערבייה שאבא שלה היה עובד עם אבא שלי, והייתה מרכיבה אותי על החמור או הסוס, אני כבר לא זוכרת. גדול. ילדה קטנה, עולה על איזה חמור, דוהרת לה בין אבטיחים ובוטנים ככה. כן. ככה, כיף. בלי להרגיש מה? כיף, את מזיזה את הגוף ככה, את יודעת מה את יכולה. את נוגעת. אז כשביקשתי ממך לבחור שירים, בחרת 3 שירים, והראשון מביניהם הוא פסטיבל. כן, פסטיבל. אז למה? קודם כל אני זוכרת את זה בתור ילדה, אפרופו מודלינג, שהיא הייתה ילדה קטנטונת, פיצית שעומדת ושרה, ואני זוכרת שבתור ילדה זה הדהים אותי, הייתה תקופה כזאת שהיו ילדים. אז היה את קניאל ואת אימא או אימא. כן, בדיוק. כן, אלה השירים. ילדים שרו, ואני זוכרת שאפתי על זה שילדה קטנטונת עומדת מול קהל ושרה יפה. אז זה שיר ילדות, זה עוד היה גם בתקופת רחובות, זה היה בהקשר של רחובות. אז אנחנו נשמע קצת את פסטי, חלק ממנו, ונמשיך עם השיחה שלנו. יאללה.
שומעים את אודליה רוז, המפיקה שלנו, שרה פסטיבט. חמודה. גם את שמעת את זה, אודליה? לאנגילי. שיר אדיר. בת כמה היא צריכה להיות היום הזמרת הזו? 50? נגלה בתמונות כמה אנחנו? מה, אני לא מתביישת ולא חוזרת דקה אחורה, על אף שאני כן אגיד שגיל הבינה הוא מאתגר, וזאת לידה מחדש עכשיו. זה ממש גילוי מחדש של מי אני, מה אני, מה הגוף שלי. וזה יצא דרק עם המלחמה, כל כך הרבה סטרס שהכל מאיץ תהליכים, וגם את זה. אז לכל אנשים מ-45 ומעלה יש פודקאסט מעולה, אנחנו נמליץ על קולגות שנקרא גילה מעבר, חייבות, כל אישה בישראל חייבת לשמוע אותו. גילה מעבר? כן, זה חובה, כי אנחנו משתנות והדברים שאנחנו רגילות, ואגב, אני כבר מתקדמת, אנחנו בגיל של cut the bullshit, אין לנו כוח כבר אנחנו כבר לא, יורד לנו ההורמון שאנחנו מטפלות בכולם, ופתאום it's me time, והוא כל כך חשוב, ונשים מגיעות לשם באמת עם הרצון, ואני כן אגיד רגע אחרי השביעי, ובאמת מנובמבר 24, אני ליוויתי, אני חושבת כבר קרוב ל-70 בעלות עסקים מהעוטף, שרוצות עכשיו להגשים, חלס עם הלחכות, עם הלרצות, עם הלטפל, רגע, אני רוצה להיות בהגשמה. ולכן את תבואי לפודקאסט של הלן ושלי, בוודאי שנקרא יאללה קומי. לגמרי. את כל כך מתאימה למקום הזה, את משם, אני אומרת, את הכי קשורה לזה. נכון. איפה באמת פגש אותך, 7 באוקטובר? איפה היית? אני רגע אגיד לפני איפה הייתי ביום עצמו. אני אגיד שב-2018 הייתי חלק מקבוצת פעילים ופעילות חברתיות מהעוטף, מכל מועצות העוטף, גם מסדרות, נשים, גברים, דתיים, חילונים, ימין, שמאל, כי הבנו וניסינו להעיר את המדינה שיורים על חבל ארץ במדינת ישראל, ומנרמלים את הדבר הזה, המילה היומה הזאת טפטופים. והעוטף זה מקום רחוק כזה, האישה מעבר להרי החושר. ועשינו באמת מחאה חודשים על גבי חודשים, על ברוטשילד, הגענו לכנסת, הרבה מאוד תקשורת. היום כשאומרים בתקשורת אין נפגעים בגוף, זה כי אנחנו ממש ישבנו להם על הוריד ואמרנו, תפסיקו להגיד אין נפגעים. תגידו אין נפגעים בגוף או ברכוש, אבל הנפש שלנו נפגעת. וזה משליך לגמרי. על כל המשפחה, על כל החיים, גם על הגוף. נכון, נכון. אבל אין נפגעים, אז שם נגיד באמת הצלחנו וידענו אז שזה לא יכול להיות מאבק לוקלי, שיש פה באמת עניין של המדינה. לצערי לא הצלחנו מספיק. לא הצלחנו מספיק, זאת אומרת, הכתובת מבחינתנו היא הייתה על הקיר, ידענו שאם יורים עלינו ויום למחרת עובר כסף, כן? והחיים ממשיכים כרגיל, שום דבר טוב לא יצא מזה, את לא צריכה להיות ביטחוניסטית, את צריכה להיות מבינה באנשים ובחינוך. עכשיו, אם את מנסה להשליך את זה על המודלינג שלך. נגיד, זה לא ללמוד את המגרש שם? נכון, זה להבין, זה לגמרי. זה להבין איך הפוליטיקה עובדת, איך המדינה עובדת. נכון. איך העם בנוי. נכון. עוד פעם, ואני חושבת שעשינו שם הרבה דברים נכונים, אבל עוד פעם, זה היה במקום הלוקלי. זה לא נגע בבטן של כל המדינה. היום, לצערי, כולם מבינים שירי על מדינת ישראל הוא ירי על מדינת ישראל, ושלא להיות בטוחים בבית שלנו. כן? זה לא קשור למרחק מהגבול, פתאום גילינו את זה עכשיו. אז באמת, הלוואי שלא היינו בזוועה הזאת, אז הכתובת הייתה על הקיר, אבל לא דמיינו את הזוועה ואת רמת ההפקרה, שאזור צמוד גבול בוער ואלים, שהלך והסלים והלך, זה נהיה יותר תחוף ויותר אלים, וכן, שנים שהבעירו לנו שדות. זאת אומרת, הכתובת הייתה שם. אבל באמת לא יכולנו לדמיין. כמו שאמרתי קודם, יש לי הרבה מה לומר על זה.
טוב. אבל אני לא רוצה לפתוח את זה, כי זה יישמע פוליטי, ואני לא מדברת כאן פוליטיקה. לא, נכון. אבל אני יכולה להגיד לך שהלב שלי בוער איתכם. זה איתנו. זה איתנו, אבל לא. אני מדברת על לפני. עוד לפני, כשאני לא הייתי בזה, אני הייתי הקו השני. נכון. הלב שלי בער. איך לא מקשיבים לכם? איך? עכשיו, אני לא חשבתי הלאה, על לאן זה יגיע ולאן זה יסלים. אני באותו רגע ראיתי אתכם, וזה הצפן אותי, זה הכעיס אותי, וכשהיינו אומרים משהו, שתעשו משהו, אז היו יורדים עלינו שאנחנו שונאי ישראל. הפוך, אנחנו אוהבים את ישראל, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו רוצים את העם שלנו בריא ושלם. לגמרי. ואני כן אגיד... אין פה היגיון באמירות האלה, וזה עד היום אגב, וזה מטלטל אותי כל פעם מחדש, ואני מאוד מקווה שאנחנו נבריא את המקום הזה בתוכנו. אז אני עוד לא מגיע לשביע, ואני רוצה להגיד על זה משהו. יש לנו עם אחד מדהים. מדהים. הנה. בבקשה. מדהים. מדהים. אוקיי? היום, באמת, איך שהמערכת מתנהלת, מי שמנהלים אותנו לא ראויים לעם הזה. יש פה ניסים, אגב, גם בשביעי לאוקטובר. היו את אלה שלא היו, ההפקרה שלהם מאוד הדהדה ונוכחת, וכן, גבתה מחיר. אבל באותו זמן, באמת, היו עשרות, אם לא מאות, אנשים שהגיעו לעזור, להציל, והייתה התגייסות מיידית. מדהימה. ממש. אפרופו התגייסות, אני רוצה רגע לשאול אותך. כן. את היית מפונה באילת. נכון. ואת הבנת שם משהו. כן, רגע, אבל אנחנו צריכות רגע אז להגיד כרונולוגי רגע. נעשה סדר, אבל בבקשה, תגיעי לזה. טוב, אני כותבת. כי זה חשוב לי מאוד, הנקודה הזו מאוד חשובה, והיא צריכה להיאמר, וצריכים לשמוע אותה, לא כולם יודעים את זה. בסדר. אז אוקיי. אז כמו שאמרתי קודם, אני מציינת יום הולדתי ב6 לאוקטובר. התאריך העברי בערב שמחת תורה, אז אין לי לאן לברוח, כאילו, איטיז. מכל הכיוונים את... ואני... אפרופו להיפרד, חגגתי את יום הולדת 49 במצרים, בשייט על הנילוס, באתרים אנרגטיים. היינו קבוצה לא מאמינה. מדהימה של 30 נשים, היה איתנו גבר אחד, ברוח, בתדר גבוה, היינו 3 נשים מהעוטף. 6:29, אני הייתי על הסיפון של הספינה, לכתוב ביומן על היום הולדת המופלאה שהייתה לי יום קודם. והתחילו התראות, והבת שלי הקליטה לי הודעה בוואטסאפ שאמא יש בומים. ואני הייתי שם, ולהיות רחוקה מהילדים. אז זה נורא. זה נורא. נורא. זה נורא. באמת, זה היה הכי קשה. עוד פעם, בכלל לא הבנו מה קורה. הסרטון אחד שראיתי היה של הטנדר בסדרות, שעצרתי והחזרתי כדי לראות שבאמת הוא עובר ליד השלטים של הבחירות אז. והבנתי שזה מה שקורה. מועצה אזורית אשכול, מועצה מאוד קהילתית. היינו במסע בחירות, והייתה לנו, קבוצת וואטסאפ של חברים מכל היישובים, חברים טובים. בקיצור, הבנו, היה ברור שלא ברור מה קורה ושזה נורא. והצלחתי לחזור לארץ בעשירי. וואו, זה המון זמן. זה המון זמן. ובעשירי גם הקיבוץ שלי התפנה לאילת, וב-11 אני הגעתי עם 2 ילדיי. אני אגיד שירדן הגדול שלי בדיוק היה שבת בבית, אז הוא וחבר היו עם נשקים ארוכים. בגבולות היה מאבק כמו בעוד היישובים שמעבר ל7 קילומטר, שישאירו לנו נשקים, שישאירו לנו רבש"צים. היה, כאילו, נאבקנו על הדברים האלה, אפרופו 2018. ולא הקשיבו לכם. לא הקשיבו, והיום... כן, אבל היום זה, הצבא מבין כמה חשוב נכון. האזרחים. אז הגעתי יום אחרי למלון באילת, וראיתי אנשים באלם והלם יושבים על הספות, היינו במלון קטן, שיש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות, פחות היו מרחבים של להפעיל את הילדים, הילדים רצו הלוך ושוב, והמבוגרים היו די בשוק, למרות שבאמת, ברוך השם, לא נכנסו אלינו ליישוב, עברו מאחורי. אבל עדיין. ברור. זה הבן שלי ראה חבר שנחטף, כמובן נרצחו חברים. הילדים ראו
אני אמרתי, אל תיכנסו לטלגרם, לא להיכנס לרשתות. אין, זה בלתי נמנע. לא, הם ראו בוואטסאפ חברים שלהם שצילמו מהחלון של הממ"ד, שיש להם מחבלים מחוץ. בקיצור... אמרתי, זה בלתי נמנע, זה מגיע. כן, לא ברשתות, זה הגיע באופן בלתי אמצעי הישר. ומה שהיה מדהים לראות במלונות, זה באמת שבסוף, בעיקר נשים היו, חקלאים נשארים על האדמה שלהם, גברים צעירים גויסו למילואים, בגבולות הוותיקים פחות מתפנים, וחדר האוכל שלנו הפך למוקד, זה היה מוקד קדמי, הרבה מאוד, אז נשארו שם אנשים לעבוד ולעזור לצבא, בשיא, אני חושבת שהיו למעלה מ-700 חיילים רק בקיבוץ, וואו. ועברו דרכנו לארוחות, לציוד וזה. מה שהניע ועזר לקהילות, בסוף היו קבוצות של נשים, שפתחנו אקסל, ודפקנו על דלתות, וכדי להבין מי נמצאים במלון, מי יש לי פה, כמה אנשים, כמה ילדים, כמה תינוקות. באיזה מצב הם מגיעים? נכון, מאיזה יישוב, מאיזה... נכון. אנשים שצריכים משהו אקוטי עכשיו. כן. ממש לא ידעו כלום. לא ידעו כלום. המדהים הוא שלמלונות הגיעו דרך המועצות, זה היה דרך סוכנויות, אז לא ידעו לתת לי שמות, או להגיד לי מאיפה הם, כי זה היה עם כל מיני ואוצ'רים. זה היה באמת לפתוח אקסלים ורגע לספור ולהבין מה העניינים. זה לנהל את זה, זה לנהל את הכל. נכון, ולהבין מהר מאוד שאת צריכה משהו לילדים, שיהיה חינוך, כי אחרת אנחנו... זה שום דבר, אי אפשר לעשות שום דבר כשהילדים נמצאים, והצלחנו מהר מאוד ביחד באמת 3 שעות ביום, עד שהמועצה התעוררה, עוד פעם, לא בטענה. עד שהמערכת מניעה את עצמה. כן, עד שמוסדות המדינה מגיעים, לוקח להם מלא זמן. אז העם לוקח את המושכות בידיים. נכון, ונשים לקחו את המושכות לידיים. נשים. שזה ממש חשוב להבין. ברוב, עוד פעם, אנחנו היינו, אבל ברוב המקומות זה היכולת לראות ולהבין שאם מתרוצצים פה ילדים, הם חייבים רגע מסגרת, כי אחרת לא נצליח לעשות שום דבר. אז רגע, איך אני מייצרת מסגרת? וחדר אוכל, בהתחלה לא היו ארוחות צהריים. ולהעלות את העניין הזה למעלה, להפעיל קשרים, כדי שהמלונות יבינו שצריך לעשות צהריים. וזה שוב, גם פה אני חוזרת איתך להבין את המגרש. נכון, ממש. את מי את מפעילה שם, עם מי את צריכה להסתדר. נכון. ואיך לדבר. נכון, ולהבין שיש פה מנעד מאוד גדול של טראומה, ויש כאלה שלהביא מורה שתלמד את הילדים, כאילו פדגוגית, זה העוגן שלה, וזה בסדר גמור, ולהבין מה הרוב רוצים, ולמצוא את קו האמצע, ו-it's not about you, את ממש רק... צריכה לנוע כל הזמן. לנוע, להבין את הקהילה, נגיד הבנו שממש רוצים לצאת ביחד כקהילה רגע לנפוש בשיא, כשרק הגענו באילת היו 60,000 מפונים מפונות, זה היה מטורף. וואו. ולא לנופש. זה לשים עיר שלמה בתוך עיר. נכון. זה להכפיל את הכמות. זה היה מטורף. ובאמת היו שם מפעלים, זה היה מטורף. כן, 3... אחרי שבועיים כבר היה לנו כמה שעות, אפרופו, מה המשאבים במלון, היו לי נשות חינוך, כאלה שמסתדרות עם תינוקות, סגרנו בהתחלה עם וילון שיהיה להם איזשהו מתחם, ואחרי זה הצלחנו לפנות. את מרצה על זה, נכון? כן. אז קודם כל אני ממליצה, כי אני הייתי בהרצאה שלך, ואני ממש ממליצה לשמוע את כל ההרצאה, כי עכשיו זה על קצה המזלג. נכון. על הדבר המופלא הזה שעשיתם. את יודעת, אני שומעת אותך, ואני מרגישה כאילו אני צופה באיזה סרט, במלחמת העולם הראשונה אפילו, עם אנשים האלה, כשהקימו בית חולים שדה כזה, נכון. ואני ממש וואי, זה היה ממש כזה. או איזה פרל הרבור, כאילו, אני ממש מרגישה שאני שם. עכשיו, כשנפגעו אנשים במרכז, ופתאום יש 11,000 איש שאין להם בתים. אגב, אני פועלת עם הרבעון הרביעי, אפרופו אחדות. ואחד הדברים שככה העליתי... שמעתי על הרבעון הרביעי. אני עוד לא... בסדר, אני שמעתי עליהם. כן, תנועת המון של הסכמות רחבות. ובאמת מדברת את האחדות, שאנחנו חייבים לזכור כל הזמן שאנחנו עם אחד. נכון. די עם השטויות. נכון. אבל אנחנו שלחנו טיפים. אספנו טיפים מקהילות מאנשים בעוטף, ושלחנו... למרכז, מדהים. כן? מדהים. טיפים למפונים במרכז עכשיו.
אפרופו לשים לב לאוכל בבית מלון. הדברים שלא רואים אותם. נכון, כי בואי גבר לא היה מבין, אנחנו הבנו מהר מאוד שצריך תרומות של מכונות כביסה ומייבשים, ופתחתי גוגל דוקס בשביל שאפשר יהיה להירשם באיזה שעה, איזה מכונה. זאת אומרת, זה היו דברים של היום-יום, שאת יודעת שבלי זה... זה להפעיל מערכת שלמה. זה היה מטורף. אני מצדיעה לך. זה היה מטורף. אני רוצה, כאישה האמת שהשיר הבא הזה, שבחרתי, יתאים לך בול. ציפור מדבר. נכון. וזה מדבר עלייך גם. גם. כי, את יודעת, מה שאנחנו מוצאים החוצה זה משהו שהוא שלנו. לגמרי. וגם ציפור. כן, יש כאן את הציפור הזו, ממעוף הציפור. לגמרי. תשמעי את השיר, אודליה, אנחנו נשמע אותו תוך כדי. שיר מדהים! משהו מופלא שאני חייבת לדבר עליו. יאללה. לא מתוכנן. בא לך אישה שהיא בצד הפוליטי, נקרא לזה... 180 מעלות ממני כנראה. ממש בכיוון השני. והיא נכנסת, שמרית, והיא אומרת, זאת היא צריכה להיות בכנסת. אני אומרת לה, את בטוחה? למרות שאתן לא באותו קו פוליטי, היא אומרת, מה הקשר בכלל? אנחנו צריכות אישה כמוה בכנסת. תראי, זה מחמם לי את הלב, ברמות שאני לא יכולה להסביר. כי זה... כי, הנה, היא עושה לנו לב. זאת האחדות. כי זה. בדיוק. כי היא יודעת שיש לנו את אותו אינטרס. נקודה. והוא אינטרס טוב, לטובה. אנחנו יודעות לראות את הדברים ולעשות טוב בעולם. לגמרי. את רוצה להיות בכנסת? הציעו לך? לא הציעו לי. אני חושבת על זה, הייתי בתוכנית מנדל למנהיגות. עוד פעם, אני מבינה שמשם... צריך להשפיע שם, רק השם עכשיו הוא כל כך נמוך של הנמוך של הנמוך, אבל כן חשבתי על זה, כן חושבת על זה. זה מורכב להיכנס לכנסת עכשיו, אבל חובה עלינו להכניס נשים, אנשים חדשים, כדי שנוכל לשנות. אני כן הייתי רוצה לראות אותך שם, כי זאת מערכת שצריך לשנות אותה. ולא רק אותה, אגב. המון מערכות צריכות להשתנות. מערכת החינוך, מערכת הבריאות, המון מערכות. אגב, זה קורה גם, נרצה או לא נרצה, משהו מתפרק ונבנה מחדש. זה כבר קורה, אבל בשביל שזה יקרה בלי שזה יכאב מדי, אני חושבת שצריך אנשים חזקים. ואת אישה חזקה, את עוגן להרבה נשים. אני יודעת את זה, אני רואה את זה. אין מקום שאת הולכת ואני לא רואה אנשים מחבקות אותך, ווואי, ואת לא יודעת מי זאת, ומה היא עשתה, הנה עכשיו עשתה. מה שמרית עשתה? עזבה את העבודה שלה, ושוב, היא לא חושבת כמוך. לא, היא הייתה בקורס שלי, נכון.
הנה היא נשלחת לנו נשיקות, היא קפצה מהעבודה שלה לפה, בשביל לתת החיבוק ולהגיד, האישה הזאת היא... זה, וכתבתי לי קודם, ואני כן רוצה להגיד רגע על ענווה, כי את רואה שאני טיפה נבוכה, ואני יודעת שיש לי... ואני אמרתי לך מראש, שאיתי אני לא מרשה לך, אני עפה עלייך. אני מוציאה אנשים מאזור נוחות, ואני מתמסרת לזה בעצמי, וזאת שליחות מאוד גדולה, אגב זאת אחריות מאוד גדולה, לדעת שלפעמים באמת מעט מפגשים איתי משנים מציאות של מישהי, עוד פעם, העבודה היא שלה, אני צינור, אבל כן, ההשפעה היא חשובה, ואני רוצה להביא למאזינות ולמאזינים את ההבדל בין ענווה לצניעות, ואני חושבת שהוא נורא נורא חשוב. צניעות זה ממבט ממשמע מבחוץ פנימה. תכסי את עצמך, כן? תצמצמי, תקטיני, פחות תסתובבי, אל תשמיעי, אוקיי? תחבי את האור. באמת, זה מבט חיצוני החוצה, והוא מבט ממשמע ומצמצם. ויש אותו בכל חברה. והענווה זה לדעת את האור שאת, ואת החוזקות שאת, ולדעת גם שזה לא עניין של אגו. בדיוק. שהצינור של הדבר הזה, אני יודעת... שזה מקום אותנטי, מקום חומל, מקום מכבד. בדיוק. ואני אני חייבת לדעת מה היכולות ומה החוזקות שלי, ומה המתנות שלי. כי אחרת את מבזה את הבריאה שלך. נכון, את מה שקיבלתי. אני הגעתי, הצ'קרת הגרון שלי פתוחה. אני, לא סתם יש עליי כנפיים. אני מצליחה לעזור, באמת, לפרוס כנפיים. אז מי אני שאני אשמור את זה לעצמי? ואגב, ואני אגיד, ויש לי נוכחות אינטרנטית, כן, ברשתות, על אף שבאמת אחרי השביעי הרבה יותר קשה לי, אבל כל פעם, בדיוק העליתי על זה סרטון, כל פעם שאני מבינה שאחיותיי, או אחיי, כן? אחיותיי העצמאיות עכשיו צריכות עזרה, אני אצלם סרטון, כי אני מיד מתחברת למקום הזה שזאת השליחות שלי, ואני יכולה לעזור, אז אני אצלם והוציא את הכל, ומי שזה בא לבול, מהמם. עכשיו נזכרתי שאת העלית פעם מזמן. נכון. סרטון שאת בוכה. עם הקלפים. אני לא אשכח את זה. את יודעת, זה הדהד לי וזה טלטל אותי. זה טלטל לרגע ורגע, ואז אמרתי, וואו, שם ראיתי את הענווה שלך, כי... את יודעת מי את ועדיין, זאת אומרת, אני גם כאובה, אני גם כואבת, אני גם נעה וצריכה למצוא, כן, עם הקלפים. היו לי כמה כאלה של בכי, באמת המנחה שלי בתוכנית מנדל, כי דיברתי, אפרופו הכנסת, ואומרת, וואי, ואני רגישה, ואיך את צריכה איזה שריון, ואני יודעת, אוקיי, אז אני אבכה. אז מה, יש לי מה להגיד. אם אני אבכה. אגב, עכשיו הייתי בדיונים בכנסת, ניהלנו ההורים של אשכול מאבק מאוד עיקש, לא להחזיר את הילדים שלנו לקריית חינוך צמודת גבול, 4 קילומטר מח'אן יונס. באמת, מלחמה בעיניי מיותרת, אבל חודשים על גבי חודשים, תקשורת, כנסת, מול המועצה, מול הזה. הצלחנו חלקית, יש בית ספר יסודי אורפי באשכול, שעכשיו גם קיבל סמל מוסד, אז הוא ימשיך עוד. ובכנסת, אפרופו להבין את המגרש, הגעתי, היו לי את הנקודות כתובות, ידעתי מה אני רוצה להגיד, ידעתי, כן, בפלטפורמה הזאת, מה נכון להגיד. עכשיו, אני בדרך כלל ביומיום שלי, אני לא מדברת מאוד בנחרצות, אבל זה שם, בדיוק עלה לי זיכרון אתמול, כן? אתמול זה היה בדיוק לפני שנה, ישבנו בכנסת מול יו"ר הוועדה, ודיברנו על... מה זה לך זיכרון? ברשת? כן, בפייסבוק, עלה שזה בדיוק שנה של... הצריכה להעביר את המסר שלך עכשיו בכנסת, זה גם מצולם, זה גם מול חברי כנסת ויושב ראש ועדת חינוך, והצריכה להבין את המגרש ולדעת לדבר במספרים. יש מי שמקשיב שם? יש מי שמקשיב. השאלה מה קורה עם ההוצאה לפועל. כאילו, איך זה יוצא. ואגב, הרבה שנים, איפה אביטל ושמרית, זה קורסים שאני מנחה הרבה שנים עם עמותת כן, והרבה ביקורים בכנסת ודיבורים עם חברות כנסת. היום כמעט אין, לצערי, ולכן מגדר הוא כל כך חשוב.
אבל יש המון שיתופי פעולה. אנחנו יכולות לא להסכים על 20%, כן, אבל הם לא הליבה. יהיה לנו ממש פרטו, יהיה לנו הרבה דברים שאנחנו נסכים עליהם, שהם חשובים. ועוד פעם, טובת הציבור. כי נוח לשוחח. לנשים יותר קל לשוחח. ולא... זה נכון, עוד פעם, אני אגיד שזה עניין של מודעות. אני לא מנסה להקטין את הגברים. ברור. אני אומרת, נשים, אני מתכוונת למשהו נקבי, נקרא לזה, בסדר? או זה תדר נקבי. תדר נשי, נכון, יודע לראות יותר לרוחב. אגב, אני חייבת להגיד וצר לי על זה מאוד, אבל חברות הכנסת היום, השרות היום, אני לא חושבת שאני אצליח להגיע לאיזושהי הסכמה. יש שם, כאילו, יש עכשיו מאוד מאוד קשה. אבל בגדול, בדרך כלל, אפשר להגיע להסכמות. ואינטרסים משותפים זה על הכיפק, אבל הם לא אינטרסים צרים וציניים כמו שיש היום, אלא אינטרסים של טובת הציבור. כן. שזה שכחו אצלנו. לזה. ממש. אני מתגעגעת לזה. ממש. ממש. ממש, גם לשיח של נכון, פעם. נכון. זה... אין, אני כמעט ולא רואה את זה. נכון. מתי אני רואה את זה? כשבאת להרצאה, כשאני יושבת בקומי עם נשים. נכון. שם אני רואה את זה. כששמרית באה לפה ואומרת לך דבר כזה, נכון. זה קיים. זה פשוט, קיים זה שלא... זה פשוט לא נראה עדיין. זה נראה, עוד פעם, איפה את מחפשת? לא בתקשורת וגם לא בערוץ הכנסת, שעוד פעם, שם יודעים שמצולמים, אז מתנהגים בצורה מסוימת. עדיין רב המשותף על המפריד בינינו, ואנחנו נכון. כולנו רוצות ורוצים לגדל את הילדים שלנו בשקט. זה קורה. זה בטח שזה קורה. כן אומרת, תעקבו אחרי הרבעון הרביעי למשל, שמראים שאפשר להושיב בחדר אנשים שונים בתכלית ולהגיע להסכמות על הדברים. כמו במשפחה אצלנו, יש גם וגם וגם נכון? וגם וגם. נכון. ואנחנו אוכלים יחד, ואנחנו נכון. צוחקים, ואנחנו גם מתווכחים יחד, נכון. אבל אנחנו לא זורקים כיסאות אחד על נכון. השני, ואנחנו לא מפוצצים אחד את השני, נכון. כי אנחנו מדברים. ונסכים שלא להסכים. נכון. והדעה שלי לא אומרת שיש לי זנב או קרניים. זאת הדעה שלי. בדיוק. בנושא אחד. כן. מה אני יכולה לאחל לך, נעמה, להמשך הדרך? מה היית רוצה עוד? אני תמיד רוצה להגדיל את מעגלי ההשפעה שלי. תמיד. אז מאוד הייתי רוצה להגדיל את מעגלי ההשפעה. אני חושבת שאת כבר זרקת את האבן לנהר, לאגם, עם האדוות האלה. נכון. אני רואה את זה. נכון. אני מאחלת לי שאני יודעת שיש שם עוד חוליה שאני עוד לא רואה, אז אני מאחלת לי לראות אותה, ולזכור שלצמוח זה בטוח לי, ובקלות ופשטות, ובאמת להביא את הטוב שיש לי לעולם, וכשאני ברווחה, אז אני יכולה להגדיל אותה סביבי. ומה עוד? משהו קצת אולי אמורפי, משהו קצת, אני חושבת שהזמן הזה, ועברנו במדינה 5 שנים פסיכיות, שטלטלו את כולנו והעיפו אותנו מאזור הנוחות. להסכים להיות האור שאנחנו. באמת, להסכים להיות האור שאנחנו. לעצמך. את תמיד חושבת על אחרים. נכון. לעצמך, מאוד בא לך. אגב, זה מאוד... אני מאוד רוצה לפרוץ עוד, להגיע לעוד מקומות עם המשק כנפיים. מאוד... יש לי תוכניות מצוינות, ואני רוצה להנגיש אותם ליותר קהלים. ואני רוצה להמשיך עם להיות האימא שהולכת ונהיית יותר טובה, להיות מודל לחיקוי לבנים ולבת שלי. זה אושר גדול, וההתפתחות האישית היא תמיד משמעותית. אני רוצה לומר שאני כל כך שמחה על כך שאני מכירה אותך גם באופן אישי. לא רק שאני יודעת מי את, אני שמחה. אני מרגישה שהלב מתרחב. ואני מודה לך גם על שהגעת לכאן, הייתי יושבת איתך עוד שעות ככה לדבר כאן, אבל נשארו לנו 2 דקות, כן. אז פחות. אני מאחלת לנו את כל מה שהחלת לעצמך, כי זה לטובת כולנו, ואני באמת אוהבת אותך, ומודה לך על שהגעת לכאן, והאור שלך עוד יש לך כבר, האור לא יכול לגדול, אור הוא קיים. העיניים של אנשים עוד ייפתחו ויפקחו ויצליחו לראות עוד ממך. אני מאמינה בזה, כי אי אפשר לפספס דבר כזה. מתוקה, תודה. זכות גדולה להיות פה, וזכות גדולה להיות בדרך שלך, ולראות איך
בטיפה עזרה, איך עפת קדימה. כמה דמעות היו לי אז, והנה. לא יכולת לדמיין את זה. לא יכולתי לדמיין את ההצלחה שלי, ברוך השם, ותודה לך. באהבה. על שנשלחת אליי. ותודה לאביטל. נכון, שחיברה. אביטלי. השיר האחרון שאנחנו נשמיע, שיר שאת בחרת. כן, זה השיר של הקעקוע. זה הלהעיז לזרוח. ולעשות צעד צעד בנחישות כל יום, גם אם יש לי יום קשה, גם אם יש לי יום כיף, כל יום. חיים הם בתנועה. כן. כל עוד אנחנו בתנועה, בהקשבה פנימה, הכל אפשרי. אז בלב גדול, ותודה לאודליה רוז המפיקה המתוקה שלנו. כן, תודה על האירוח. אגב, הסתפרת יפה, אודליה. לא הסתפרת, לא יודעת. טוב, היא תמיד נראית מגונדרת ויפה. פשוט המוזיקה שעושה לה טוב על הלב. הנה, בטח, איך לא. עם הטלטלים האלה. בבקשה, בוא נשמע את השיר שנסיים איתו את התוכנית. ותודה לך, נעמה. תודה לך, יערית. עושה הצד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, חלום רחוק מכאן. פוסע צד קטן, נושא את הבלתי יאומן מכל האנשים ובין אלפי דעות. פוסע צד קטן, נושא עיניו אל הבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצד. רדיו כל נתיבות 103.6 FM 103.6 FM בשידור חי גם בפייסבוק.